שלום לכם. זהו, החופש הגדול נגמר לו, החום הגדול עוד לא, ואנחנו בפתחה של שנה חדשה, שנת עברית חדשה, תשע"ח. אנחנו מקבלים אותך באהבה ובתקווה לשלום ולמצב טוב עוד יותר. אתם זוכרים, לפני שבועות מעטים התרחשה כאן בארץ המכבייה ה-20. אני יצא לי ללוות את נבחרת הבנות בכדורשת שהגיעה מאטלנטה לשחק כאן בארץ. יותר גבוה, יותר יפה, יותר חזק, יותר לקלוח, ולנצח במשחק. מכל הבא, אנחנו נמצאים במכון וינגייט, באולם הספורט ההישגי, לראות את כל נבחרות הבנות שמשחקות כדורשת. האולם הזה שנראה מבחוץ קצת מוזנח, לבש חג, דגלים וכולי, ומתחילים להגיע כל קבוקת הבנות פה המקסימות, הם הגיעו די מרחוק לכאן. הם הגיעו מאטלנטה, ג'ורג'יה, ארצות הברית. של מה הם באו לכאן? הם באו כמובן בקיץ לבקר את המשפחות שלהם, הם באו לטייל בארץ, אבל בעיקר הם באו לשחק כדורשת במכבייה. האמת שבארץ המשחק הכדורשת כבר משחקות הבנות במשך 10-15 שנים. זה הגיע אלינו רק עכשיו באטלנטה, באיחור. הסיבה היא בעיקר כי בנות שהיו פה בארץ ושיחקו כדורשת כאן וראו כי טוב ועברו לאטלנטה לרילוקיישן או שמעו מחברות שלהם שמשחקות בארץ, אמרו אם זה טוב בארץ זה גם בטח טוב בשבילנו באטלנטה. קודם כל המשחק הוא משחק שאני חושבת שהוא באמת מתאים, אמרת 35 פלוס, הוא נעים והוא לא תובעני מדי, הוא לא ספורטיבי מדי או קשה מדי, חברתי. נוצרה פה קבוצה, אני חושבת שבכל קנה מידה יש חיבור גדול מאוד, חיבור חזק מאוד, שזה מאוד מאוד נעים. והמשחק הוא כיפי. פיץ' פרפקט! רגע, אינגה, שנייה. פיץ' פרפקט! מתלבשות, אין! אין! חלות הקרב! וואו! חדשת? אתם מפרגנים. אני למד מאיתי לפרגן. היא מתרגשת? מאוד מאוד. יהיה בסדר. למי באת למחוא כפיים במשחק? למי? לאמא שלי. פעמיים בשבוע, איך זה מסתדר עם הבית, עם הבעלים, עם הקהילה הישראלית? שאלה מצוינת. אני יכולה להגיד שאני תמיד מתעסקת עם ספורט, אבל עם הילדים ועם הבעל והשעות היותר מאתגרות בבית, זה קשה. ובאמת עייפים גם, זאת אומרת, גם לי אישית קשה, אבל ברגע שאני שומעת כדורשת, אני מתעוררת, שמה את הדברים ואני לא רואה ממטר, זה האמת. פשוט, והמשפחה רואה כמה אני שמחה מזה ואוהבת את זה, אז הם מפרגנים. הבעל של? איריס. באת לעודד משם? בטח, איזה שאלה? מפרגן. עד הסוף. ושינצחו. אינשאללה. ביניים. עשינו את הכי טוב שאנחנו יכולות להיום.
מדוע החלטתם לא לשחק סתם או בליגה האמריקאית, אלא דווקא להירשם ולהשתתף במכבייה? האמת, המכבייה קצת... אני הרגשתי שזה קצת מעל הפופיק בשבילנו, ואנחנו לא ברמה בשביל לשחק עם כל הקבוצות בארץ, אבל זה פעם בחיים, פעם בארבע שנים, שכנראה זה יהיה פעם בחיים, ובשבילי זה המון משפחתי, משפחתיות, אחותי גם משחקת במכבייה, בהרצליה, ואנחנו נפגוש אותם ביום חמישי, וזה מאוד פנים משפחתי בשבילי. טוב, אז בהתחלה זה היה כאילו מכבייה, וואו, כאילו אולימפיאדה בשבילי, ואז הודעתי למשפחה, ואז חמי, באתי להגיד אק שלי, חמי הודיע לי בקבוצת וואטסאפ, שלח לי תמונה של אבא שלו, משתתף במכבייה השנייה. והוא היה עצן שם, הוא רץ שם, והוא זכה, אני חושבת, מקום שני. מאותה משלחת? ומאותה משלחת. לא, מאיזה משלחת? מאיזה משלחת הוא יצא? אני חושבת שהוא ייצג את אוסטריה. את אוסטריה. ובשבילו זה מאוד התרגשות. שאני כאילו ממשיכה את המסורת, משתתף במכבייה. אפילו שזה ספורט אורח וחדש, אבל זה עצם העובדה, השתתפות במכבייה, זה התרגשות בבית, והם מכינים פוסטרים ועובדים ומתכוננים, והם כאילו, הם כל כולם בשביל המכבייה. וזה מאוד מרגש, מאוד מרגש. מהמכבייה הזאת יצאנו כשאנחנו מבינות לאן אפשר באמת להתקדם ולשאוף. משחקי ידידות שהתקיימו פה באמת עם קבוצות ששמחו להריח ולפתוח את האימונים שלהם, ומאמנים שנחשפנו בכלל, לא ידענו בכלל שעוד קיים כזה דבר, וזה בנפיט גדול מאוד מהמכבייה. מאוד נקשרנו, אנחנו כמו משפחה אחת גדולה, כל אחת מבינה את הצרות של השנייה, עם השעות, עם הלחץ, עם הבית, עם הילדים, וההתרגשות, וכולנו אחת עם השנייה, וכל יום עם הוואטסאפים, ומיליון הודעות, ואיפה את, מה את עושה, ולאן, ואיפה נפגשים, ומתי מתאמנים, ויש אימון פה, וזה המון, וזה מגובש, זה כיף לנו, זה משפחה. אנחנו אחת בשביל כולם, וכולם בשביל אחת. וואו, אני חושבת... אחת בשביל כולם, וכולם בשביל אחת. מכל אהבה נהננו, והעיניים נשואות עכשיו לעוד ארבע שנים. סבבה. ארצנו היפה מולדת בלי כותונת מולדת יחפה קבליני אל שירי קלה יפהפייה פתחי לי שערי אבוא במעודיה בצל עצי החורש הרחק מאור חמה יחדיו נקה פה שורש אל לב האדמה אל מעיינות הזוהר אל בארות הטוב מולדת לילותו המעט המעט שנותר
בבגדינו את ריח הכפרים בפעמון ליבנו יקוע הדרים ישנה דממה רוגעת וקרן אור יפה ולאורה נפסק הצטרף אלינו לאחרונה עמוס, שבשבילו להיות חבר בצוות עניין ראשוני, זאת התחלה חדשה. בסוף זה תמיד התחלה של משהו אחר. טוב, מה יותר? לא יודעת מה יותר, משהו אחר. עמוס הוא חבר חדש אצלנו בקבוצת עניין ראשוני. מאז היותו נער, עסק בנגרות למחייתו. הוא איננו חושש להתחיל לעסוק בנושא חדש, לעמוד בפני אתגרים חדשים. יש לו כבר ניסיון עם התחלות חדשות. יש תמיד יום מחר לכל יום שעובר. עכשיו אני עובד ביד שמאל, כי ביכול אני שמאלי. העניין קוריוז, היה לי קטע שעבדתי עוד לפני הצבא, באיזה מקום, עוד הייתי נער. והבוס ראה אותי שאני עובד ביד שמאל ליד מכונה. הוא היה תמיד מתגנב מאחוריי ונותן לי קרש. דק הזה, מכה על, על היד, להזכיר לי, והוא היה אומר לי שאני לך לא אתן לעבוד ביד שמאל על המכונות, כי זה המכונות מכוונות ליד ימין. למעשה זה היה לטובה, כי מאז לא שמתי לב, אבל אני עובד עם שתי ידיים ליד המכונות. אין לא מפריע לי, מכונה היא מכוונת ליד ימין וליד שמאל, אין בעיה. מקסימום דברים חשובים כמו דפוק מסמר, שלא יתקם, אני עדיין ביד שמאל. אבל השאר, ביד ימין, זה בסדר, מסתדר לי יופי. של משהו אחר טוב יותר, רע יותר לא יודעת מה יותר משהו אחר לפני הרבה שנים, איזה 20-25 שנה, יום אחד נסענו אני ואשתי וראתה איזה ציורים בדרך, בכביש ביקשה לעצור ולראות, עצרנו, הסתכלנו ועצתה לקנות ציור ואז אני זלזלתי, אמרתי מה? על זה את משלמת כסף? המון כסף. אני אעשה לך כזה בלי בעיות, יש לי ידיים, יש לי זה. עמוס החל לצייר רק לפני כשנה בסך הכל. שנים רבות חיכתה בתיה אשתו להבטחת בעלה שתמומש. הדעמתי את עצמי ואת כולם, איך שמהשיעור הראשון והשני והשלישי, הוצאתי מתחת ידי, אפילו המדריך, הוא אומר, אתה יודע מה, תפסיק ל... מהרגע הזה אתה מפסיק לעבוד בפחם או בעיפרון, אתה ישר עובד לצבע. אני מצטרף לטלוויזיה הקהילתית בגלל, במקרה. היות בטיול שנצאתי לחול עם קבוצה מאורגנת לחברה, פגשתי אנשים, ביניהם את דניאל ואת זהבה, שחזרנו לארץ. אז הציעו לי לבוא אליהם, להצטרף לחוג לצילום. טוב יותר, רע יותר. לא יודעת מה יותר, משהו אחר. הייתי בכמה פגישות, וזה נראה מעניין, אבל זה דורש הרבה תשומת לב, הרבה רצינות. והאמת היא שאני מאוד הופתעתי שהייתי בפגישות מהקבוצה של אנשים די מבוגרים, והם ממש מתנהגים בצורה שכלית וצלולה וכמו צעירים בני 40-50. זה הפתיע אותי טוב, אבל חשבתי, אוקיי, אם ככה, אז גם אני אראה טוב יחד עם כולם. ואולי, אולי זה יוביל לזה כיוון חדש. המקצוע שלי בנגרות הוא לא שאני חושב, אני בטוח שהוא יכול לעזור. על פניו נראה לי שיש הרבה מהמשותף. גם צריך לחזור ולצלם ולראות ולעשות ולערוך ולתקן. אבל אני כרגע עם חברים שהם באו להדריך אותי וללמד אותי את הנושא. זה תחום חדש בשבילי ומקווה שאני אצליח. אל חשש עמוס, אנחנו כמובן מבטיחים לתמוך בך ובכל מי שיהיה מעוניין להתחיל במשהו אחר, טוב יותר, רע יותר, לא חשוב מה יותר, משהו אחר. סוף זה תמיד התחלה. סוף זה תמיד התחלה. סוף זה תמיד התחלה.
בראשון יש כמה פינות חמד, וגנים שיש בהם נושא עיקרי. אחד מהגנים האלה זה גן המוזיקה. אחת הסיבות ששכנעה אותנו לרכוש את הדירה הזו זה הנוף המקסים שמשתקף מהחלון הענק הזה. אבל תמיד חששנו שלא יבנו לנו כאן מבנים שיחסמו לנו את הנוף הזה. בוקר אחד אני מתעוררת לקול של רעש, של פטישים, מקושים. אני מסתכלת למטה, אני רואה אנשים עובדים, טרקטור, הופך את האדמה. מה קורה פה? מה הולכים לבנות לנו? הסתבר לי שעומדים להקים כאן גן מוזיקלי. גן זה יפה, לפחות לא בניין חוסם. אבל מוזיקלי, מה זה אומר? הקמת הגן נמשכה כשנה. המיוחד בו שימת דגש על נושא המוזיקה ככלל ומוזיקה קלאסית בפרט. מוטבעות שמות יוצרים, על ידי לחיצה על השמות מושמעת יצירתם. לעתים מושמעת מוזיקה קלאסית אבוקת מהרמקולים המפוזרים בגן להנעת כל המבקרים. במרכז הגן הוקם מבנה בצורת פסנתר על רקע מזרקות המים המוארות בערבים. כל חששותה התבדו, הוקם כאן גן יפהפה, נשמעת כאן מוזיקה שקטה, רגועה. כולם נהנים, ילדים, מבוגרים, ואני במיוחד כשכנה יורדת מדי פעם, נהנית. פשוט מוצלח מאוד. ואתם כולם מוזמנים לבוא לכאן וליהנות כמונו. חודש רבים מאיתנו ילכו לפקוד את בית הכנסת, לתפילה, לחגים. בואו נכיר גם בית כנסת מיוחד בעיר פן ליד בומביי בהודו, שזה קצת בית כנסת מסוג אחר. אנחנו גדלנו בהודו, כמו אנחנו יעני דור ודור. הודו תמיד לקח אותנו לקרוב. אנשים הודים, הינדים, הם מאוד נקמדים, תמיד נתנו לנו אהבה. עכשיו זה הגיע הזמן, אם אנחנו לא נשארנו שם, משהו יש לנו שם, לתת להם, להגיד להם, לעשות משהו עם המקום הזה. אפילו מישהו הולך עוד 500 שנה, ואם זה בית הכנסת יישאר במצב טוב, יגידו פעם היו בני ישראל שם. אני נולדתי בפן. כן.
ששייך לקרוב לבומבי, 60 קילומטר. גדלתי, למדתי, הכל, עד החתונה אני הייתי שמה. ואותו בית כנסת אנחנו גדלנו עם הבית הכנסת, זה כל אירוע, כל זה, כל חג, אנחנו נורא היינו שייכים לבית הכנסת זה. וכמה שנים טובים כבר עברו, זה בית הכנסת קיים 150 שנה. אביבה חלמה שמייסדת בית הכנסת ביקשה ממנה לשפץ אותו עקב מצבו. את רבקה דיווקר, מייסדת בית הכנסת, היא לא הכירה מעולם, ואף לא קרא עליה בשום מאמר. והיא בנתה את הבית הכנסת, וכל הכסף היה לה, נתנה לבית הכנסת, והייתה, המצב שלה היה גרוע. לא נשארו שם יהודים, שמישהו יכול לעזור בכספי ולעשות. והקלטתי, כי למה לא? אני בקשת מפה תרומה. פה אנשים נותנים תרומה. ובאמת התחלתי לעשות, לדבר בבית כנסת, לדבר באיזושהי אירוע, לדבר בבית של מישהו. לא התבאסתי, לא יודעת איפה אלוהים נתן לי כוח. ובאמת, באמת, תודה לאלוהים. המון, המון עזרה אני קיבלתי. שיר חדש, עשיר ושמעה, אקדיש בעדת אריה, אז יעשיר משה ישראל. מי לא בא? 90% אנשים של ישראל היו שם, תיירים. פתאום אני רואה כל הבית הכנסת מלא ישראלים. אני שומעת כל מקום עברית, עברית, עברית. כל כך שמחתי, כל כך שמחתי. גם מבומבי, פונה ועוד מקומות גם באו אנשים. אבל עשינו אירוע מאוד טובה, עשינו את התפילה של אליהו הנביא. אליהו הנביא, אליהו הנביא. פעם היו שם חגים, הרבה אנשים באו מעוד כפר, כפר, עוד כפר. עכשיו גם אין מישהו קורא את ה... צריך מישהו לקרוא את ההיברו, נכון? עברית. אין. יותר טוב לתת תרומה לאריה, למונציפלטי שם הולך, ולהגיד להם לעשות או בשביל ילדים ספרייה, או בשביל ילדים, אפילו ילדים בשביל גן. 2500 שנה אנחנו גדלנו בהודו, כמו אנחנו יעני דור ודור. הודו תמיד לקח אותנו לקרוב. אנשים הודים, הינדים, הם מאוד נקמדים, תמיד נתנו לנו אהבה. עכשיו זה הגיע הזמן, אם אנחנו לא נשארנו שם, משהו יש לנו שם, לתת להם, להגיד להם לעשות משהו עם המקום הזה. אפילו מישהו הולך עוד 500 שנה, ואם זה בית הכנסת יישאר במצב טוב, יגידו פעם היו בני ישראל שם. אנחנו בני ישראל. ואיזי קנן הגיע לגיל 80, ואנחנו נצטרף לחגיגת יום ההולדת שערכו לו. ביום שישי, ה-28 לאפריל 2017, התכנסו בני משפחה, חברים ומכרים במנחת המטוסים בראשון לציון כדי לחגוג לאיזי קנן את יום הולדתו ה-80. לכבוד יום הולדתו של איזי התקבצו חבריו הטייסים וערכו לכבודו תצוגת ראווה. מן השעות והשניות והקולות
כוכב על המגדל, ומן הרוח לצידו והחבר שעל ידו אשר מרים לו אגודל, מן האבים הנפתחים ומכנפי המלאכים, ומלילות ללא שינה תמיד עולה המנגינה. לאחר התצוגה האווירית התכנסו כל המוזמנים באנגר הסמוך לשמוע ברכות מבני משפחה וידידים. ברכות לאיזי קנן בהגיעו לגבורות מוסרת גם הטלוויזיה הקהילתית של ראשון לציון עניין ראשוני. כאן סיימנו. תחל שנה וברכותיה, ברוכה תהי שנת תשע"ח, וצוות עניין ראשוני מאחל לכם, לכל בית ישראל, שנה טובה ומאושרת, ולהתראות במגזין הבא. ארצנו הקטנטונת, ארצנו היפה, מולדת בלי קוטונת, מולדת יחפה.